נו, מתי מגיעים? נו, זה פה עוד שנייה, עוד שנייה. זה הפעם הראשונה שאתה אומר, עוד שנייה, עוד שנייה. נו, אבל מה זה באמת עושה? אני תפוך חוף ולהתחיל לראות הבית. מה? רגע, במבוק? וואו, הבית ענקי. טיפיתי לחרה כזה. לא אמרתי כלום. אל תלך לשם, שם לא צריך להיות. יש כאן ריח של קקי. ידעתי שהגמל יעסק עם קקי. נו נו נו, גמל. וואו, איזה גמל. בוא, בוא, בוא כנס, בוא כנס. אני אעשה לך סיור רב. בוא כנס. בוא כנס. אוקיי, אוקיי. כאן, תעלה. וואו. וואו, ענקי. האם קראת לשיפוצניק ש... וואו, מה זה הבניין הזה? אל תשאל. אוקיי. למה אנחנו הולכים אליו? אני רוצה לראות לך סיור. אתה יודע אם זה סושי? לא. גם אני לא יודעת אם זה סושי עד ש... איזה יפני אחד הגיע לפה. וואו, יפנים? כן, אפילו רואים שזה סגנון... איזה סגנון זה? יפני. יפני, כן. סינים הגיעו לבקר כאן. זה יפני. כן, יפנים הגיעו לבקר כאן. גם דרום קוריאני. אבל למה זה לא מוכן? בשיפוצים. זה אחד שצריך לשלם מיליונים אם אני אכין לו את זה. אוקיי. רגע, אבל אני... אבל איפה אני אגור? אתה גור... הייתי בחדר, בדיוק הכנתי חדר ליפנים, שיהיה בינתיים. ואתה לא עשה לי חופשה. זה גם לא המסעות שלי. רגע, אתה יודע איך קוראים לגמל? השם שלו זה גמל. גמל? שם עפות שמאל בקרב גמלים. בטח אתה מבין בגמלים, כי לי אין מושג. כן, בטח היית בעולם אחר. בעולם הזה יש גמלים, יש... יש חיה כזאת. מה אתה מדבר? הרגע נולדתי. אוקיי, אז איך אתה יודע לדבר? לא, רגע, רגע. אני זוכר! מה אתה זוכר? בוא לחדר. אני זוכר ש... יש פה אורך של פיצה. רק פה השליח השבועי. שליח שבועי? מה זאת אומרת? כל שבוע, פעם בשבוע מגיע השליח. בוא רק תדבר על מה אתה זוכר. מה? אתה שונא אותו? כן. מה אתה זוכר? זה התחיל שאני התחלתי סדרת מיינקראפט. ואז... רציתי לעשות את הסדרה הזאת, ו... למה לא? כן. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל לחצוב עצים עם יד. סקרדלדה! אוה! יש לך שעה להביס אותם? מה זה שעה? מה זה? רק... אני מתחרט על זה שזמן טוב. נחזור אליכם כשנגיע מתחת לאדמה. אני פשוט אמרתי, אני הולך לעבר האור, ואנחנו מצאנו את הדיימון, את האור. דייב! דייב, לך מפה! דייב, מה שומר של הדיימון? עזוב אותי! תביאי את היעלום שלך. כך, רק עזוב אותי. תודה רבה. נהיית לך. אתה יודע איך כיף לך שם? אני רעב. אתה רואה שזה יופי. כך. למה יש לך חרב? אתה לא יודע מה אני יודע לעשות היום. היום אתה עומד למות! מי זה פה? שלום? איך קוראים לך? שלום קוראים לי. למה אתה בכלא? בשביל מה? המחשפה. המחשפה העביר אותי ואני לא יודע למה קמתי חליפה קצומה. אנחנו נשאר פה עוד הרבה עמים. אצילו, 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 אצילו. אני בכלל לא מניח לי, אני סתם שאני מתאמן. אני מניח לי.
אני לא להיות תקוע, אומר חשב גרוע. לא, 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 תמיד את החוץ מהם קודם. זה לא אז היא תלכה לתקוע. אם אני אומר זה מה יקרה אבל? אוקיי, אני... מה אתה רוצה? איך הרגע הגיעון? כן, שמתי לב, אבל אנחנו צריכים לרדת למערה עוד פעם. למה? אל תגיד שאתה כמו מחשף יכול לזמן את זה. הוא נקרא למחשף. למחשף, מה זה? אל דיבר מזה, לא מהירים אותי באמצע הלילה. אני חייב לראות מה בניתי, כל הרגע בניתי איזה משהו. אני שונאת, אני שונא לכם בלילה. אם אתה רוצה, יש לי רעיון. בוא נשאר, ואז כבר לא כאלה אני אראה לך. הנה, בוא, חייב לראות. אוף, לא שמתי משהו בגלל שהארתי אותי. אני כמו כמו אחר, זה הבית. אני אין כזה פורטל. חסר גהנום. פליס, מה זה כאן? תמידים אין, עוד חב על הדעת. דיברנו על... אני עוקב אחריו, יש לו ערוץ. אתה לא שעוקב אחריו בערוץ? כן. השתעפתי עם חבירה שלו. איך זה? רגע, איש קוראים, יש לי פחד מהמות, אני נעלם! בוף, חחחה! בן שלי! בחיי! למה אני אשחק מיינקראפט? אבל למה? בוא אחריי, אני מחכים עליך את המיינקראפט. איפה המחשף? רק הוא ירמל אותך. איזה סיפור ארוך, לא משנה. בוא אחריי. שמעת פלט אותי. בוא! אני יכול לעשות מה שאני רוצה איתך. אני שונא אותך. אחר הטובה עליי? אמא, תני לי לעבור. אני לא עלתי גם לך השבוע. יש, אני חי! ייי! ייי! אה, לא כל כך מהר. לא! טוב, אני יכולה להחליף אותך. בגלל שהשבוע שלך נגמר. אתה רוצה את דרמונים? הביצה! איך ניקח אותה? אין דרפורים. לא יודע, אנחנו לא יודעים. אתה נראה טוב, לא? תראה, לא צריך עוד. אוקיי, שם אל תיגע בה. תהיה עשמי תחת אורש. שמתי בך. שלום. בוא לפה. בוא לפה. אני אביא את הדרקון. לא, רק הבית על הדרקון. איפה היא בכלל? לא, לא הביתה של הדרקון. רק לא הביתה של הדרקון. עם אחרונות? תודה שנתנת לי. אני אתחיל את הכל מההתחלה. יש מילים אחרונות? מה זה? תגיד את המילים האחרונות שלך. רגע, חכה. למה עשית את זה? מה זה? מה אתם רוצים לעשות? לא. ככה כל הבית שלך יתפוצץ.
כן, סיפור מבאס. לא, עוד שעכשיו זה דווקא זה חצי חצי, כי עכשיו אני איתך. על חבל ששלומי מת. רגע, איך קוראים למחל ליפני? לדעתי, הוא תמיד מדברים ביפן, ושאר תמיד מדברים על השם משפחה. בדרך כלל יפנים אומרים שמות משפחה, לא? אני יודעת שם משפחה שלו זה אירושי. מה זה אירושי? אירושי לא... שם יפני כזה? שם משפחה יפני? הוא רוצה שנקרא לו מר אירושי תמיד. מה, הוא רוצה שתקרא לו מריו? מר אירושי. מר אירושי? כן. וואלה, שמות מסובכים זה שמות יפנים. אה, מה זה? מיטה שלך. זה החבר שלי? כן. למה אני על הגגון? כן, מקומות אחרים. אוקיי. אני מקבל את זה. זה בטוח לא תקבל. כמעט כל... זה מזכיר את הבית שלי ושל שלומי. תפסיק להזכיר את שלומי. מת, תשחרר. גם כן, אני אשחרר, אבל מה... וואלה, גם מה להתיישב? מה? זה נדיר לראות אותו? הוא לא מכונך? הוא לא מכונך. הוא עושה לי רק שהוא עלף. מה אתה רוצה שאני אראה לך? מה זה, המקום הזה הוא... זה פרקור כאן. הנה, הוא חזר לעמוד. למה אתה עומד? מה גמל? איך אתה רוצה לעלות עליו? יש לי שיטה להתאפס על הגדר. שיטה סודית. אתה פרקורן? כן, פרקור סודי. איזה חגורה יש לך? הנה, אם תשב, אם תשב. מה הסיכויים? לא, אולי הוא התחנך. אתה עוד פותר את השירותים, אני מקווה שהם לא יתקלקלו. את המקלחת, יותר נכון. רגע, אני צריך לתקן כאילו? אם משהו נשבר? לא. אין תולך. פה יש סתם איזה חדר. מה זה? סתם, יש פה... נראה קצת כמו מקום עם אבנים. פה יש סתם איזה חדר שתכנתי שיהיה חווה. פה יש שביל. פה יש שירותים מקולקלים לדעתי. זה עובד! מקלחת! המקלחת עובדת! ועכשיו איך נכנסים בזה? לא צריך להתכנס לזה, חד פעמי. על הדרך נתקן אותה. פעם אחרת נתקן, פעם אחרת. זה תמיד טוב. בדרך קשה לך להשיג זכוכיות. רק הפעם שילמתי 1,000 שקל על זכוכיות. וואלה, נראה לי זה עוד 1,000 שקל בגלל כל הנסיעה שצריך להגיע, לא? כן, המטוס, להביא זכוכיות מעולם לעולם. רגע, האם יש פה ביג סיטי? עיר גדולה? לא. אולי איפשהו יש. או שאתה לא יודע פשוט. אני בעולם משוייף. מה זה ממך את זה? אולי מ... פעם אחת הצלחתי ליצור מקום לעולם אחר, ולעולם היה הרסני מדי, אז הרסתי את הפורטל מהר. פורטל? פורטל, כן. איך העולם הזה נראה? סתם עולם של אי עצום. היה בו דרקון שניסה לתקוף אותי. דרקון. האם היה בו כזה בדרוק? זה היה שם איזה פורטל, ואז איכשהו הצלחתי. מהר כשעשיתי, לקחתי את כל העיניים שיצרו את הפורטל. וסתם, לא יודע איפה זה עכשיו, זה רק כזאת. כבוד השירותים, אז רגע אל תיכנס. מה זאת אומרת? לא! סליחה, לא, אני מצטערת, אילו! תברח, רופי, כמו נפטריך. תן לי מתיות. הורדתי את המים. איזה כיף. בוא נתחיל להתקלח. הלו. תראו. מה אתה נכנס? לא, לא. מה אתה נכנס? פעם שנייה זה קורה. במזל שכחתי להוריד בגדים. בוא נוריד את הבגדים. אני לא רואה כלום. צא מכאן. אני לא כאן! אתה עירום! זה נראה כמו נקניקייה.
אני צריך לעשות ממנו, לא? שאני ארגיל צרחות ומפחידות כמו בה אז אל תיכנס בסדר אה, לא אמרתי להסתלח כנס, כנס, תוכל להתקלח אני לא אתן לך להיות מנוחה חובה שלי, כנס אני קלחת כנס, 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 סליחה זה הכפתור. אוקיי, לא. אחר, אתה קלו פה. למה אתה דגים במקלחת? לא אתה דגים. יא, מה אם קצת קרים, תתחיל איתי לך, תדוד, אין לי כוח ש... מה, כפור, זה כפור, עזוב. אני מקולח. וואה, בואי, עוד גשם. טוב, דעתי... את יודעת מה זה, אני אבנה לך את הבית ונרד למיינג. מה זאת אומרת? נשיג לך קצת חומרים, שיהיה לך. אוקיי. דעתי, למה לא? אבל דעתי... וואו, יואו, בואו רגע נרפסת, בואו נרפסת. סקי זה קשן, קר, קר ראשו, קר. אני חושב ש... עשיתי סיור בבית, ראיתי פה הכל, אז אולי אפשר להשאיר את זה לפרק הבא? אנחנו במילא הרבה זמן על צילום. יאללה. אז בואו נגמור.